גינת הכלבים הסגורה מתוחמת שבקדימה ליד ליד ינות ביטן. זה יופי, אבל מה, זה ממש מוזנח, אבל לפחות זה מתוחם כמו שבאירופה מקובל, ולוואי ויהיו הרבה כאלה. הנה פינצ'י עושה חיים. היי פינצ'י, מה קורה? לך שחק עם צוק. צוק, בוא הכלב טוב, בוא. הנה צוק, נשמה טובה, לברדורית שחורה. זה הוא, זה לא, זה גבר. פינצ'י, שחק עם צוק. יאללה בלגן. אני אשב לי פה. פעם קודמת שכחתי פה את התיק. כל כך דיברתי פה עם איזה שתי נשים על תנועת כמוך וכו'. לקחו ממני את הטלפון, אבל לא היו חכמות להתקשר אליי, כי הם לא ראו בכלל ששכחתי, אחרת היו מתקשרות. אני חשבתי שכבר שיגנבו לי. פיצ'י! היי, כלב טוב! אתה מדבר? אתה מדבר? כן. בוא צוג, בוא כלב טוב, בוא אליי, בוא.